שלום, תודה שחזרתם אליי. לפני שנמשיך עם התיאוריה, בואו נעצור לרגע ונפתור כמה תרגילים עם לחסון של מטריצה ואופרטור. בואו נתחיל. צריך כמובן להיזכר בתיאוריה, והתיאוריה שלנו היא בטבלה. אז הנה הטבלה שלנו, יש לנו את התכונה, יש לנו אופרטור מביא לוי, ויש לנו מטריצה ריבועית מסדר n על n, הכל מעל f. אז יש לנו ערך עצמי ווקטור עצמי, v שונה מ-0 ב-v וסקלר בשדה, או u שונה מ-0 ב-fn וסקלר בשדה f. ההגדרה אומרת t של v שווה למדה 1v, וכאן היא אומרת u שווה למדה 1u. מרחב עצמי, המרחב העצמי הוא תת מרחב של v שמימדו, שזה הריבוי הגיאומטרי, n פחות הדרגה של מטריצה מייצגת פחות למדה 1i, ותמיד גדול שווה 1. וכאן תת מרחב של fn, והמימד שלו n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i, גדול שווה מ-1. פולינום אופייני, עבור אופרטור זה יהיה הדטרמיננטה של למדה i מינוס איזושהי מטריצה מייצגת של t לפי הבסיס s. עבור המטריצה i פשוט הדטרמיננטה של למדה i מינוס a. ערך עצמי וריבוי אלגברי זה שורשים של הפולינום האופייני, והריבוי האלגברי זה הריבוי בפולינום האופייני, ועבור מטריצה בדיוק אותו דבר. ההגדרה של לחסון אופרטור זה קיים בסיס S של V, כך ש-T לפי S אלכסונית, עבור מטריצה, המטריצה דומה למטריצה אלכסונית. ומשפטי הלחסון שראינו, משפטי אם ורק אם, מטריצה או אופרטור, מתי הם לחסנים? אם ורק אם. קיים בסיס של V המורכב מוקטורים עצמיים של T, או קיים בסיס של Fn המורכב מוקטורים עצמיים של A. סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-n שזה המימד של v, או סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-n שזה המימד של fn. ואחרון, אותו דבר בשני המקרים, לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. כאמור, בשיעור הזה נפתור כמה תרגילים. אז הנה התרגיל הראשון, נתונה מטריצה A מסדר 3 על 3, ואנחנו מבקשים למצוא פולינום אופייני, ערכים עצמיים, ריבוי אלגברי וריבוי גיאומטרי לכל ערך עצמי. שואלים האם A לחסינה מעל R. אם כן, מה אנחנו עושים כשמטריצה היא לחסינה? נכון, מוצאים P הפיכה, D אלכסונית, כך ש-P מינוס 1AP שווה ל-D. מתקיים הקשר הדמיון. אז בואו נפתור. דבר ראשון, צריך לחשב פולינום אופייני של A. למדה I מינוס A שווה, רושמים את המטריצה ומחשבים את הדטרמיננטה. שימו לב שיש לנו פה עמודה נוחה, נפתח לפי העמודה הראשונה, למדה מינוס 2 כפול המינור שנשאר, עושים את החשבון, מקבלים למדה מינוס 2 כפול, שימו לב יש לי פה למדה מינוס 3 כפול למדה פלוס 3, זה למדה בריבוע מינוס 9, ופה יש לי פלוס 9, סך הכל קיבלנו למדה מינוס 2 כפול למדה בריבוע. לכן הערכים העצמיים הם 2, 0, 0. אפשרות אחרת להגיד את זה, 2 מריבוי אלגברי 1, 0 מריבוי אלגברי 2. בואו נסכם את הכל בטבלה. בשאלות מהסוג הזה, אחרי שמצאנו פולינום אופייני ורואים את הערכים העצמיים בריבוי אלגברי, נעבור ישר לטבלה. הנה הטבלה שלנו. ערכים עצמיים, ריבוי אלגברי וריבוי גיאומטרי. ואז תמיד נוכל לקבוע לחסון לפי המשפט ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי לכל ערך עצמי. כלומר נצטרך לבדוק ששתי העמודות האלה זהות. ועכשיו שימו לב, אני כבר יודעת ש2 הוא מריבוי אלגברי 1, ולכן הריבוי הגיאומטרי הוא בדיוק 1. עבור 0 הריבוי האלגברי הוא 2, ולכן הריבוי הגיאומטרי הוא לפחות 1. לא בדיוק 1, לפחות 1. רוצים לדעת למה הוא שווה, בשביל זה צריך לחשב. אז בואו נזכור שהריבוי הגיאומטרי של 0 הוא מימד מרחב הפתרונות של a מינוס 0i כפול v שווה 0. כלומר, a,v שווה 0, מימד מרחב הפתרונות. אז 3 פחות הדרגה של a שווה ל3 פחות 2, שימו לב, זו מטריצה מדרגה 2. יש לנו פה איבר, והשורה הזו נופלת עם השורה הזו. 3 פחות 2 שווה ל1, ולכן בדיוק 1. אז יש לי בדיוק 1 פה ובדיוק 1 כאן. רגע, 2 כאן, 1 כאן, זהו. קיבלנו שעבור הערך העצמי 0, הריבוי האלגברי גדול מהריבוי הגיאומטרי, ולכן A לא לחסינה.
ניקח דוגמה נוספת. בסעיף ב' יש לנו את המטריצה A, גל, שנראית ככה, מסדר 3 על 3 מעל R. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא פולינום אופייני, ערכים עצמיים, ריבוי אלגברי, ריבוי גיאומטרי, והאם A גל לחסינה מעל R. אם כן, מה נרצה לעשות? נכון, למצוא P הפיכה ו-D אלכסונית, הכל מעל R, כך ש-P-1, A גל P שווה D. שימו לב שזו שאלה טיפוסית בלחסון מטריצה. נתונה המטריצה, מבקשים למצוא את כל האינפורמציה, ובהנחה שהיא לחסינה, למצוא P ו-D. ואם היא לא לחסינה, התרגיל מסתיים אחרי שקבענו שהיא לא לחסינה. אז בואו נעשה את החשבונות. דבר ראשון, צריך לחשב פולינום אופייני. אז הפולינום אופייני זה למדה I פחות המטריצה דטרמיננטה. הנה מה מקבלים. שוב, יש לנו עמודה מאוד נוחה לעבוד איתה. למדה מינוס 2 כפול המינור הזה, עושים את החשבון, מקבלים בסוף למדה מינוס 2, למדה מינוס 5, למדה פלוס 5. ולכן מה קיבלנו? קיבלנו בטבלה, נסכם את הכל. הערכים העצמיים זה השורשים של הפולינום, 2, 5, מינוס 5, 2, 5, מינוס 5, כל אחד מריבוי אלגברי 1, אם הריבוי האלגברי הוא 1, אוטומטית אנחנו יודעים שהריבוי הגיאומטרי הוא 1. זהו, תסתכלו על שתי העמודות, הן זהות, ולכן אנחנו כבר יודעים שלכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי, ולכן המטריצה A לחסינה. בואו נחשב את הוקטורים העצמיים של A גל. למה אנחנו רוצים את הוקטורים העצמיים? נכון, כדי לבנות את P ו-D. טוב, את T אנחנו כבר יודעים, אבל צריך לבנות את P. אז עבור הערך העצמי 2 אנחנו פותרים את המערכת A גל פחות 2I כפול V שווה 0. מציבים את המספרים, מקבלים את המערכת, זו המטריצה, A מינוס 2I, כופלים ב-V שווה ל-0, הפתרון שלה זה הספן של 1, 0, 0, הפתרון הכללי. אפשר מאוד בקלות לראות, העמודת אפסים אומרת שה-X שלנו הוא חופשי. Y ו-Z, יש לנו פה Y מינוס 4Z שווה 0, מינוס 4Y מינוס 5Z שווה 0, מאוד מהר מבינים ש-Y ו-Z הם 0, ולכן הפתרון הכללי הוא מהצורה X, 0, 0. בסיס, 1, 0, 0. המרחב העצמי של 2 הוא ספן של 1, 0, 0. אבל אנחנו רוצים בסיס למרחב העצמי, ולכן בסיס למרחב העצמי זה 1, 0, 0. סיימנו עם הערך העצמי 2, עכשיו עושים בדיוק את אותו דבר עם 5, ואחר כך את אותו דבר עם מינוס 5. אז עבור 5 לא נעשה פה את כל החשבונות, פותרים A גל, פחות 5I כפול V שווה ל-0, נקבל שבסיס למרחב העצמי הוא 0 מינוס 2, 1, ועבור מינוס 5 נפתור A גל מינוס 5I זה A גל פלוס 5I כפול V שווה ל-0, וכאן נקבל ש-0, 1, 2 הוא בסיס למרחב העצמי של מינוס 5. לפתור את המשוואות האלה אתם כבר יודעים, אלה הפתרונות. לכן, בואו נכתוב את הכל ביחד ונזכור שייחוד בסיסים של מרחבים עצמיים תמיד קבוצה בתל. קיבלנו פה בסיס של R3 המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A. והנה המטריצה P, זו המטריצה שהעמודות שלה בסיס של R3 המורכב מוקטורים עצמיים של A, או 3 וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית של A. וכמובן שהמטריצה היא הפיכה כי אלה בלתי תלויים, ומתקיים ש-P-1, A גל P שווה ל-D. מי זו D? המטריצה שבאלכסון שלה, הערכים העצמיים בהתאמה. 1, 0, 0 היה וקטור עצמי של 2, 0 מינוס 2, 1 וקטור עצמי של 5, 0, 1, 2 וקטור עצמי של מינוס 5. כדולמדה גם פתר והוא קיבל מטריצה אחרת. אתה קיבלת את ה-P הזאת. זה פשוט אומר שהצבת הפוך את שתי העמודות האלה. זה בסדר גמור. זה רק יגיד שה-D שלך תיראה קצת אחרת. אם תיקח את P הזאת ותחשב P מינוס 1 A גל P, אנחנו נקבל את D1. מי זו D1? 2 מינוס 5, 5. למה? כי זו וקטור עצמי של 2, וקטור עצמי של מינוס 5, והעמודה השלישית וקטור עצמי של 5. שימו לב,
מישהו אחר יכול היה לבחור במקום 1, 0, 0, 2, 0, 0. זה גם בסיס לאותו מרחב. או כאן לכתוב 0, 2, מינוס 1. זה בסיס לאותו מרחב. אם כך, יש לנו הרבה מאוד מטריצות P שיכולות להיות מטריצה P מלחסנת. צריך לבחור בסיס למרחב עצמי, ולכל מרחב עצמי אין סוף בסיסים, מעל שדה אינסופי, ולכן אפשר למצוא הרבה מאוד מטריצות P. אבל לגבי המטריצה D, אנחנו תמיד נאמר שיש רק D אלכסונית אחת, אבל עד כדי סדר אברי האלכסון. ברור לנו שהאלכסונית D1, 2 מינוס 5, 5, לא שווה לאלכסונית D, 2, 5 מינוס 5 שאני קיבלתי. אבל אם נתעלם מסדר אברי האלכסון, לא מהמספרים שבאלכסון, אלא מהסדר שבו הם מופיעים, נוכל לומר שיש רק אלכסונית אחת. למה אנחנו אומרים את זה? כי הן כולן דומות. זה רק שאלה של איך מיקמנו את אלה כדי לקבל את המטריצה הזאת. מאחר וכולן דומות, מבחינתנו נאמר שיש רק אלכסונית אחת עד כדי סדר אברי האלכסון. לעומת זאת, עבור המטריצה P, לא נוכל להגיד שיש רק אחת. שם יש לנו כבר אינסוף אפשרויות, זה תלוי בסיס שבחרנו לכל מרחב עצמי. טוב, עכשיו נעבור לסעיף ג'. שימו לב מה אומר סעיף ג'. נתון לנו אופרטור ליניארי T מ-R2X ל-R2X על ידי, הנה הנוסחה, T של AX בריבוע ועוד BX ועוד C שווה 2AX בריבוע ועוד 3B מינוס 4CX מינוס 4B מינוס 3C, אופרטור ליניארי. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא פולינום אופייני של T, ערכים עצמיים של T, ריבוי אלגברי, ריבוי גיאומטרי לכל ערך עצמי. ועכשיו שואלים אותנו האם T לחסין מעל R. אם כן, שימו לב לניסוח הפעם. אם כן, מצאו בסיס B של R2X, כך ש-T לפי הבסיס הזה היא אלכסונית. שימו לב, כשאנחנו מלחסנים מטריצה, מבקשים P הפיכה ו-D אלכסונית, כך ש-P מינוס 1 AP שווה D. כשמלחסנים אופרטור, מבקשים בסיס B, כך שהמטריצה המייצגת לפי הבסיס הזה היא מטריצה אלכסונית. אז בואו נעשה את העבודה. הנה שוב הנוסחה. דבר ראשון, צריך לבחור בסיס. זוכרים? כדי למצוא ערכים עצמיים צריך פולינום אופייני. פולינום אופייני של אופרטור מחייב מטריצה מייצגת. נבנה מטריצה מייצגת כרצוננו. איזה בסיס כדאי לנו לבחור? בסיס סטנדרטי. הכי קל למצוא מייצגת לפי סטנדרטי ואיתה להתחיל. אז אנחנו בוחרים את הסטנדרטי. שימו לב, 2AX בריבוע. AX בריבוע. מתחילים מהחזקה X בריבוע ויורדים לחזקה 0. ולכן בבסיס הסטנדרטי זה X בריבוע, X ו-1. אנחנו תמיד מתאימים את הבסיס הסטנדרטי בסדר שלו, לאופן שבו כתבנו את האיבר הכללי במרחב. אם כך, איך בונים מייצגת לפי סטנדרטי? לא צריך לעשות חישובים, את זה אנחנו כבר יודעים. מקדמי A עמודה ראשונה, מקדמי B עמודה שנייה, מקדמי C עמודה שלישית. מקדמי A 2, 0, 0, הנה. מקדמי B 0, 3, מינוס 4. מקדמי C מינוס 4, סליחה, 0, מינוס 4, מינוס 3. הנה. את זה עושים מיידי, ללא חישובים, מיד עוברים מהנוסחה למייצגת. עכשיו נמצא פולינום אופייני, ושימו לב, המטריצה שקיבלנו פה היא בדיוק המטריצה A גל שפתרנו בסעיף ב'. אז את כל החישובים כבר עשינו. אנחנו כבר יודעים שהפולינום האופייני של T זה הפולינום האופייני של A גל. וכל הערכים שמצאנו קודם הם אותו הדבר, זו אותה מטריצה. ולכן, בגלל ש-A גל לחסינה, גם T לחסין מעל R. זכרו, A לחסינה, סליחה, T לחסין, אם ורק אם איזושהי מטריצה מייצגת שלו לחסינה. גילינו שמייצגת שלו לפי סטנדרטי לחסינה, T לחסין. עכשיו, מה היה בסיס עבור המטריצה? בסיס של וקטורים עצמיים עבור המטריצה A גל.
1, 0, 0, זוכרים? עבור 2, 0 מינוס 2, 1 עבור 5, ו-0, 1, 2 עבור מינוס 5. וקטורי הקורדינטות של הוקטורים העצמיים של T לפי E. כשיש לנו וקטורים עצמיים של מטריצה מייצגת, הם מהווים וקטורי קורדינטות של הוקטורים העצמיים של T, לפי איזה בסיס? לפי הבסיס שבנינו את המטריצה המייצגת. ולכן, מאחר והבסיס שלנו, הבסיס הסטנדרטי, בסיס של וקטורים עצמיים של T יהיה הבסיס B הבא. 1, 0, 0 פירושו 1 כפול הראשון ועוד 0 כפול השני ועוד 0 כפול השלישי, נקבל x בריבוע. 0 מינוס 2, 1 לפי סטנדרטי פירושו 0 הראשון מינוס 2 השני, 1 השלישי, ולכן מינוס 2x ועוד 1. והאחרון 0, 1, 2 פירושו x ועוד 2 ועוד 2. אם כך, זה בסיס של R2X, שאם נבנה מטריצה מייצגת לפי הבסיס הזה ולא לפי סטנדרטי, נקבל את המטריצה T לפי B שהיא מטריצה אלכסונית. ושימו לב לסדר, זה וקטור עצמי של 2, 2 ראשון, אחר כך מגיע וקטור עצמי של 5, לכן 5 שני, ואחר כך מגיע וקטור עצמי של מינוס 5, ולכן מינוס 5 הוא השלישי בסדר. עכשיו נעבור לתרגיל מספר 2. יש לנו אופרטור T מ-R22 ל-R22 שנתון על ידי T של מטריצה A ב-R22 שווה למטריצה 1, 2, 3 מינוס 4 כפול A. כבר ראינו כאלה דברים בעבר. T של A שווה ל-M כפול A. הנה לנו האופרטור הזה. מה אנחנו רוצים לעשות? אותו דבר כמו קודם, למצוא פולינום אופייני, ערכים עצמיים, ריבוי אלגברי וגיאומטרי, והאם T לחסין מעל R. ואם כן, למצוא בסיס של המטריצות 2 על 2, כך שהמטריצה מייצגת לפי הבסיס הזה תהיה אלכסונית. ובדרך גם תמצאו T לפי B. שימו לב, אלה נוסחים סטנדרטיים לשאלות בלחסון אופרטור. למצוא את הפולינום האופייני, ערכים עצמיים וכן הלאה, ואת הבסיס המתאים והמייצגת המתאימה. אז בואו נעשה את העבודה. אז כמובן שדבר ראשון אנחנו רוצים למצוא מטריצה מייצגת, כדי שממנה נוכל לעשות פולינום אופייני וערכים עצמיים. מטריצה מייצגת נבנה לפי סטנדרטי, אבל שימו לב, הפעם אין לנו את האופרטור במונחי ABC. אז או שנבנה במונחי ABC ואז נוכל לבנות ישירות, או פשוט נבנה לפי ההגדרה. אז אני בחרתי הפעם לבנות לפי ההגדרה. מה זה T של 1, 0, 0, 0? זה המטריצה הזו כפול 1, 0, 0, 0. וזה אומר לי עמודה ראשונה, עמודת אפסים. עמודה ראשונה ועמודת אפסים. מה יהיה T של 0, 1, 0, 0? זה לקחת את 1, 2, 3 מינוס 4 ולכפול ב-0, 0, 1, 0 כשמסתכלים על העמודות. למה על העמודות? כי כשכופלים מימין, לוקחים עמודות. לכן זה אומר לי עמודת אפסים, הנה, וזה אומר לי עמודה ראשונה, הנה, 1, 3. וככה ממשיכים, T של 0, 0, 1, 0 שווה למטריצה הזו, ו-T של 0, 0, 0, 1 שווה למטריצה הזו. זהו. עכשיו אפשר להמשיך לפי קיצור דרך. אלו התמונות. איך כותבים לפי בסיס סטנדרטי? נו, לא צריך לעשות את החשבון, זה פשוט לקחת את המטריצות האלה ולכתוב אותן כעמודות ארוכות, לשטח לעמודה. ולכן המטריצה מייצגת לפי סטנדרטי היא 1, 0, 3, 0, עמודה ראשונה. 0, 1, 0, 3, עמודה שנייה. עדיין חסכנו את העבודה של לכתוב את התמונות באמצעות הבסיס הסטנדרטי, כי מה שרואים כאן הם המקדמים שאותם שמים בעמודות. זהו, עכשיו שיש לנו מטריצה מייצגת, אפשר לגשת לחישוב הפולינום האופייני. אז הנה מה שקיבלנו, זאת המטריצה, והנה פולינום אופייני. למדה I מינוס מייצגת שווה. הנה הדטרמיננטה שצריך לחשב. וואו, דטרמיננטה 4 על 4. וכשאתם מסתכלים פה ומנסים לחפש משהו שיקדם אותנו, שייתן לנו עמודה מיוחלת של איבר אחד וכל השאר אפסים, שיהיה לנו מינור אחד לעבוד, אנחנו לא מקבלים כזה. נחבר את שתי העמודות הראשונות
למדה מינוס 1, למדה מינוס 1, מינוס 3, מינוס 3. יש לי זוגות, אבל אין לי איבר אחד לא נוח. בואו נחסר. שום דבר לא עובד כאן. וואו, מה נעשה? אם כך, שימו לב, כשאין ברירה, עובדים, בוחרים שורה, בוחרים עמודה, שנראית לנו הכי נוחה לעבודה, ועובדים איתה. במקרה הזה, שום דבר לא נוח, אז מה נעשה? פשוט נעבוד לפי ההגדרה. תבחר לחשב לפי השורה הראשונה, מה שלא תבחרו, פחות או יותר, יצא אותו דבר. איך נתגבר על זה? מיד נראה. דבר ראשון, נבחר לחשב לפי השורה הראשונה, ויהיו לנו פה שני מינורים, למדה מינוס 1 כפול המינור שלו, מינוס 2 כפול המינור שלו. והנה זה. למדה מינוס 1 זה המינור שנשאר, פחות 2, זה סימן פלוס, זה סימן מינוס, זה סימן פלוס, ולכן זה פלוס מינוס 2, לכן יש לי מינוס 2, והנה המינור השני. מינור 3 על 3 ומינור 3 על 3. טוב, לפחות עכשיו יש לנו שורה נוחה. 0, למדה פלוס 4, 0, וגם פה יש לנו מינוס 3, 0, 0. אז ברור לנו שכל אחד מהמינורים האלה כדאי לחשב לפי שורה שנייה או עמודה שנייה, מה שיוצא נוח. ועכשיו, כשנעשה את החשבון, מה יקרה? הנה מה אנחנו מקבלים. זה עבור המינור הראשון, מינוס 2, המינור השני, הנה המינוס 3 נמצא פה, זה פלוס מינוס, מינוס מינוס זה פלוס, לכן יש לי מינוס 2 כפול 3, והמינור. עכשיו הרעיון אומר ככה. אם אנחנו פשוט נפתח סוגריים, יש לנו מטריצה 4 על 4. אנחנו נקבל פולינום ממעלה 4 שצריך למצוא לו שורשים. זוכרים? זה קצת מסובך. אין לנו נוסחה למשהו ממעלה 4. לכן מה נצטרך לעשות? להיזכר בשיעורים הראשונים של הקורס איך למצוא שורשים. אפשרות אחרת זה לעבוד חכם כבר פה. במקום פשוט לפתוח סוגריים, בואו ננסה להוציא גורמים משותפים מחוץ לסוגריים. ואם נעשה את זה, נוכל לקבל פולינום מפורק לגורמים ולראות בעין את השורשים שלו. בואו נסתכל מה יצא לנו כאן. יש לי כאן למדה מינוס 1 ויש לי כאן מינוס 6, לא נוח. אבל שימו לב מה יש לי בתוך הסוגריים. למדה מינוס 1, למדה פלוס 4, מינוס 6. למדה מינוס 1, למדה פלוס 4, מינוס 6. הנה גורם משותף להוציא מחוץ לסוגריים. קודם אני אוציא אותו, אחרי זה נדבר. הנה, מוצאנו. עכשיו בואו נראה מה נשאר בפנים. ושימו לב, כאן יהיה לי ביטוי ממעלה שנייה. ביטוי ממעלה שנייה אני יודעת להסתדר. בואו נראה מה נשאר לנו שם. אם זה מעלה שנייה, גם שם יישאר מעלה שנייה. מעלה 2, זה אנחנו יודעים להסתדר, תמיד לא משנה מה יוצא. בואו נראה מה נשאר בפנים. פה נשאר למדה מינוס 1, למדה פלוס 4. פה נשאר לי מינוס 6. אוי, שימו לב, זה בדיוק אותו ביטוי כמו שיש לי כאן. אז בעצם יש לי את הביטוי בריבוע. נפתח סוגריים, יש לי את אותו ביטוי בחזקת 2, שפותחים סוגריים, מקבלים למדה בריבוע, ועוד 3 למדה מינוס 10 בריבוע. את זה אני יודעת כבר לחשב. זה למדה פלוס 5, למדה מינוס 2, הכל בריבוע. ולכן סך הכל הפולינום שלנו הוא למדה פלוס 5 בריבוע, למדה מינוס 2 בריבוע. לסיכום, זכרו, הפולינום שתקבלו, מעלתו כסדר המטריצה. בסוף תצטרכו למצוא שורשים. כדאי מאוד מאוד כל הזמן להוציא גורמים משותפים מחוץ לסוגריים, כדי שבסוף נקבל פולינום מפורק לגורמים, ובעין כבר נראה את הערכים העצמיים. אז עכשיו שיש לנו פולינום כזה נוח, בואו נרשום לנו את הטבלה. הערכים העצמיים הם 2 ומינוס 5, ריבוי אלגברי 2 ו-2, לכן ריבועים גיאומטריים, פה לפחות 1 ופה לפחות 1. אם אחד מהם, הריבוי הגיאומטרי יצא 1 במקום 2, זהו, המטריצה לא לחסינה. אם בשניהם יצא לנו ריבוי גיאומטרי 2, המטריצה תצא לחסינה. לא המטריצה, האופרטור, אבל גם המטריצה המייצגת. אז בואו נחשב בסיס לכל מרחב עצמי. עבור 2 צריך לפתור מייצגת, פחות 2i כפול v שווה ל-0. שוב, נקבל, זו המטריצה, מייצגת פחות 2i, מקבלים את המטריצה הזו, נדרג, ולא לשכוח לפתור מערכת הומוגנית. שימו לב, לא שמתי פה עמודת אפסים. לא לשכוח.
1, 0 מינוס 2, 0, זו משוואה, זה לא הפתרון. מהם המשוואות במקרה הזה? a מינוס 2c שווה 0 מפה, b מינוס 2d שווה 0 מפה, נפתור ונקבל. a שווה 2c, ולכן יש לי 2c ו-c, b שווה 2d, לכן יש לנו 2d ו-d, נוציא סקלרים החוצה, אנחנו כבר רואים שהמימד הוא 2, אז בסיס למרחב העצמי של ערך עצמי 2, יהיה 2, 0, 1, 0, 0, 2, 0, 1. שימו לב לסימונים. V2, המרחב העצמי של 2. B2, בסיס למרחב העצמי של 2. ומה קיבלנו ריבוי גיאומטרי? קיבלנו 2. הלאה, נעבור לערך העצמי האחרון. עכשיו אנחנו רוצים עבור מינוס 5. מה פותרים? מייצגת פחות פחות 5i, זה ועוד 5i, כפול v שווה 0. הנה המטריצה, הנה אחרי דירוג, ושוב לא לשכוח, אלו המשוואות שלנו, נרשום אותם, 3a ועוד c שווה 0, 3b ועוד d שווה 0. נפתור ונרשום פתרון כללי, כאן יש לי ש-c שווה למינוס 3a, לכן זה a מינוס 3a, יש לי ש-d שווה מינוס 3b, לכן ה-b נשאר, ו-d הוא מינוס 3b, תוציאו a ו-b החוצה, ותקבלו בסיס למינוס 5, המרחב העצמי של מינוס 5, סימון נוח. אם כך, בסיס למינוס 5, אחרי הוצאת סקלרים, 1, 0, מינוס 3, 0, 0, 1, 0, מינוס 3. יש לנו את הבסיסים למרחבים העצמיים. וגם פה קיבלנו שהריבוי הגיאומטרי הוא 2. זהו, שימו לב, לכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. העמודה של ריבוי אלגברי זהה לעמודה של ריבוי גיאומטרי. מה זה אומר? זה אומר ש-T לחסין. איחוד הבסיסים הוא בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים. לקחנו את הבסיס של 2 ושל מינוס 5. הבסיס של מינוס 5 זה שני הראשונים, הבסיס של 2 זה שני האחרונים. זה בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. ולכן אם נבנה מטריצה מייצגת לפי הבסיס B הזה, מי היא תהיה? נכון, היא תהיה מטריצה אלכסונית שבה אלכסון של הערכים העצמיים. כלומר, מינוס 5 כי זה וקטור עצמי של מינוס 5, מינוס 5 כי זה וקטור עצמי של מינוס 5, 2 ו-2 כי אלה וקטורים עצמיים של 2. והנה המטריצה המייצגת, אם נבנה אותה, דווקא לפי הבסיס B, במקום לפי הבסיס הסטנדרטי E. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם עוד תיאוריה. תודה רבה לכם.